אנחנו פה באצטדיון פרנץ פושקש של קבוצת הכדורגל האלופה ההונגרית הנוכחית פרנץ ורוש, ואנחנו נלך לחפור כמו כיכר רבין. שימו פה איתי על הכוכב. יאללה, נכנס גם. רגע, שימו, רגע, תקל עליי. שימו, אני יכול לגבי מתחתונים. לא נעים. שימו, אני מראה את הגוף שלי בפומבי. חדש, חדש, שימו, רק ג'אף ביידי סודי. שימו. בואי את פומבי. שימו, תראה את הסטדיון, שימו. לאט, שימו, לאט. האצבעות שלך לא מפריעות, שימו. לא, לא. שימו, תרים את האצבעות, שימו. שימו, תרים את האצבעות במסך. שימו, זה האצטדיון, שימו. אצטדיון פרס עברות של פושקש. תסתכל אחורה, בבקשה, סליחה. לאט, לאט, שימו, לאט. זה האצטדיון, זה האצטדיון, וזה האצטדיון האולימפי. יאללה, סטופ.